היי, אני יקרת פרידמן, העורכת של הרבנית ימימה, והיום אני מתרגשת כי אני מחזיקה בידיים שלי קובץ יקר ערך. אנחנו הכנו במיוחד עבורכן, אזק המוות האהבה. שו"ת חרבות ברזל, זאת אומרת שאלות ותשובות לזמן הזה. בעצם מתחילת המלחמה, הרבנית ימימה עונה לאלפי פניות שמגיעות אליה, ואנחנו לקחנו מקבץ של מענים שהיא נתנה, בנדיבות גדולה, באהבה. אתם תמצאו פה שאלות על שמחה שנדחתה, רווקה במלחמה, נשים שלא נרדמות בלילה, שזה רבות מאיתנו, תחושת בלבול ואובדן ריכוז, פחד, מה אומרים ללוחמים, אבא בבית, אבא שלא גויס, החוזה ההורי, שאלות נוספות של זהויות שנתלשו מאיתנו, צו הנפש אחרי שנחשפנו לסרטוני אימה, תפילות, בכי, ואיך אנחנו